כעבור כמה שנים לא זכינו לילדים, והלכנו לרופא כמו כל משפחה, והרופא ניסה לטפל וזה לא הלך, ואז הוא אמר לי, תשמעי, אני מאוד מצטער, אני לא יכולה להביא ילדים לעולם. הלכתי עם המכתב הזה ובכיתי בחוץ ואמרתי, זה היה בהתחלה רק עוני, אבל עכשיו זה לא אוכל, זה יותר מאוכל, זה חיים, בלי ילדים. ואז הגעתי לאיזה צדיק, והוא אמר לי, תפתחי בית תמחוי, למה את לא פותחת בית תמחוי? אני רואה שאת, בלי לדעת את הסיפור שלי האישי, הבין שאני סבלתי רדופת עוני, ואני יכולה לעזור לאחים, כי את יודעת מה זה עוני. ואז טוב, אז מה עושים עכשיו? הולכים, מחפשים אנשים, איך עושים את זה? איך יבואו כל העניים המסכנים האלה? שאני... תלכי, תביא אותם מאיפה שאת רואה אותם. וכך הלכתי לשוק מחנה יהודה, וכל מיני רחובות, כל מיני מקומות שראיתי איך שהם סובלים, והקמתי אותם מהרצפה ואמרתי להם, בואו אלינו, שישי שבת, אנחנו בסך הכל לבד, בלי ילדים. בואו תהיו הילדים שלנו, בואו תאכלו אצלנו, ויהיו לי גם ילדים. וככה הם הסכימו, ברוך השם, וכל מיני הומלסים מהרחובות שאספנו אותם. וישבו ואכלו, וחד הורים, וגרושים, וכאלה שאף פעם לא התחתנו מעולם, מבוגרים. אף פעם לא התחתנו, בני 80. סמכו כל כך על האוכל הזה בשבת, זה התחיל משבת, אחר כך כל יום. רציתי להגיד, למרות החלטת הרופאים, נכון להיום, ברוך השם, יש לנו שתי בנות נפלאות. Ichlurim is a soup kitchen located in the heart of Jerusalem. Ichlurim provides compassion every day for those individuals that come, creating a warm family atmosphere. אנחנו יושבים איתם עם האנשים, ממש נותנים להם הרגשה של משפחה, לא כבית תמחוי, כל אחד מספר את הדברים האישיים שלו ועוזרים לו ומייעצים לו, עושים פה שידוכים לאנשים, ברוך השם, עשינו פה הרבה שידוכים לכל מיני אנשים מסכנים, נותנים להם עצות, עוזרים להם בדברים מסביב גם, לא רק בתחום של האוכל. First, the name itself means sit down and eat friends, which gives you a concept of something you would say to somebody simply, a person outside your door or a friend, please come in and sit down and eat with this friend. This is the way that Bat Shev and Oriel started out the soup kitchen in their own private kitchen, very close to Ichlurim, and they live in a modest little house. They've been there. And they started out in their own kitchen cooking, and there became so many people that kept coming to them that they ended up having to move to where they are now, renting a place to prepare more food. Besides regular activities at the soup kitchen, Ichlurim has adopted a project of helping lone soldiers. I'm a soldier, a lonely soldier. And one day, a few days before Pesach, I found myself in a vacation with no place to go, no place to make the seder. All my friends took off to their families and I left all by myself with no place to turn. I went down to the kotel and started to cry next to the big giant stones. And suddenly, I don't know where from it came. I met a person. It turned to be Uri. I don't know where he came from. I don't know what he did there, but he was there. He saw me and he introduced me to his soup kitchen, and it took me, and it took care of me and gave me warmth and love, and it's turned out one of the best seder that I ever had. מגיעה לפה משקית, תא שלהם שהיא באה לקחת אוכל בימי חמישי עבור שבת לחיילים בודדים. חיילים וחיילות בודדים, אתה רואה אותם, אתה לא מאמין, זה לא חיילים בודדים שאתה מכיר סתם כדי להוציא חייל בודד על מנת לקבל איזושהי הנחה באוטובוס, זה חיילים תוצרת חוץ, חיילים בודדים שאין להם משפחות, צאצאים של ניצולי שואה, או חיילים כל מיני, התגיירו משהו כזה, סינים,
אתיופים, מרוסיה, מכל מיני ארצות, מארגנטינה, כל מיני פליטים מכל העולם שמגיעים אלינו, והם בקשרים איתנו מהצבא אלינו על מנת להכין להם דברים יבשים וגם אוכל חם. There is a home for these soldiers with friends, food and mostly family. This home has a name, Ichlu Reim.